היי לכולם וברוכים השבים לערוץ שלי. היום אני עושה לכם את הסרטון הכי ויראלי שלי, הכי טוב שלי, הכי מוצלח שלי, הכי מבוקש שלי ומה שהכי עניין אתכם ever, וזה היוש לסדרות הכי טובות בנטפליקס לשנה. ובמיוחד שהשנה הזאת היא קצת יותר מיוחדת משנים אחרות, כי אתם יודעים, קורונה, מגיפה עולמית, מגיפה כלכלית, בידוד, יושבים בבית, ומה עושים? צופים בנטפליקס. אז אחרי שהסרטון הקודם שלי הצליח בטירוף וכולכם ביקשתי ממני שאני אעשה חלק ב' לסרטון, אז הנה בבקשה, אני עושה חלק ב' לסרטון. אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי הערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על הפעמון ולהירשם. אם יש מישהו שפשוט חייב לראות את הסרטון הזה, כמובן אל תשכחו לשתף אותו, לפרגן לי, לשלוח אותו למישהו. ואני מתה לדעת מה אתם חושבים על הסדרות שבחרתי לכם. וחוץ מזה שבסרטון הזה יש גם הפתעה, כמה סדרות מאוד מאוד מדוברות שאני פשוט לא יכלתי לסבול שכולם מדברים עליהן, הן הכי גרועות בעולם בעיניי. אז גם זה יהיה לנו בסרטון, ויאללה יאללה יאללה, בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל עם הסדרה הראשונה, שזה הדבר הכי טוב שראיתי בטלוויזיה ובנטפליקס כבר כל כך הרבה זמן, וזה הכי לא obvious וזה הכי לא מובן מאליו, וכנראה שרובכם כנראה לא צפיתם בזה, אוקיי? אתם מוכנים? הסדרה נקראת הריקוד האחרון של מייקל ג'ורדן. עכשיו סטופ, אני יודעת שיש פה אחוז הרבה יותר גבוה של נשים שצופות בזה ותגידו לי וואט? מה קשור? לא מעניין אותנו כדורסל, לא מעניין אותנו ספורט, וממש לא מעניין אותנו מייקל ג'ורדן. אז חמודות שלי ויפות שלי, הסדרה הזאת בכלל לא עוסקת בספורט. נכון שהיא על ספורט ונכון שהיא מתרכזת בעצם בשחקן הכי גדול שהיה פעם בעולם, מייקל ג'ורדן, אבל זאת סדרה שהיא פשוט גירל בוס, אבל בגבר. זאת סדרה שמתארת את המצליחן הכי גדול בעולם, ובאמת זאת מראה לאיך נראה ווינר, איך גדל ווינר, איך כאילו מצליחן born and raised. וזה כל כך מעניין לראות את זה. עכשיו אני אגיד לכם את האמת, בעלי שהוא מת על NBA ומת על כדורסל, הוא ראה את זה והוא אמר לי, מאמי את חייבת לראות את זה, ואמרתי לו כאילו מה אני קשורה למייקל ג'ורדן ולכדורסל, זה לא מעניין אותי בשום צורה. ואז הוא אמר את מילות הקסם שכמובן קנו אותי בארבע שניות, וזה כל יזם, כל איש עסקים, כל entrepreneur חייב לראות את זה. הדבר הבא שאני חייבת להמליץ לכם לראות, ואני רוצה להישאר באותו הנושא של הטיפה דוקו, טיפה ריאליזם, זו סדרה שנקראת בזכות עצמה. עכשיו זה סיפור אמיתי על אישה בשם מאדם סי-ג'יי ווקר, שהפכה להיות האישה השחורה המיליארדרית הראשונה בארצות הברית. מדובר על אישה שחורה כובסת, והשיער שלה התחיל מלחץ וסטרס להקריח, והיא נתקלה באישה בשם אני מלון, שזאת אישה לבנה, בורגנית, מהמעמד הגבוה, שהייתה מוכרת קרמים להצמחת שיער. עד שיום אחד האני הזאת החליטה שהיא חייבת לעזור לה, לקובסת המסכנה שלה, לעזור לה לרפא את הקרחות שלה בשיער, ונתנה לה להשתמש בקרמים שלה. אז מאדם סי-ג'יי ווקר ניסתה את הקרם וגילתה שאחרי תקופה של זמן באמת גדל לה השיער. היא כל כך התעלפה מהמוצר שהיא ביקשה מהאישה הזאת, אני מלון, שתיקח אותה בתור מוכרת. היא אמרה לה, תקשיבי, אף אחד לא ימכור לך כמו שאני מוכרת לך, אני באמת מאמינה במוצר. אני לא הסכימה שאישה שחורה תמכור את המוצר שלה, אישה מהמעמד הנמוך. אז מה עשתה הגברת הזאת שכל כך, זה פשוט שינה לה את החיים, שפשוט גדל לה, היו לו ממש קרחות בראש והשיער הזה גדל לה. היא החליטה שהיא רוקחת מוצר כזה ויוצאת למכור אותו בעצמה כנגד כל הסיכויים. סיפור לא עמוק מדי, לא שוחה דמעות, אבל ממש אוטוביוגרפיה מרתק, ונראה לי גם משהו שכולנו צריכים לראות על איך פעם היה העולם הזה, כי עדיין היום אומרים שיש אפליה, ואני בטוחה שיש אפליה לצערי הרב מאוד, אבל לא כמו פעם. פעם באמת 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 הייתה גזענות ואפליה מטורפת. וזה נורא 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 מעניין אותי באופן כללי לראות איך אנשים כנגד כל הסיכויים עפים על החיים ומצליחים, ובגדול סופר מרתק, בזכות עצמה בנטפליקס. ועכשיו לסדרה הבאה, זאת סדרה שהיא לא הופיעה כאן בהמלצות האחרונות שלי, כי חשבתי שזה אולי קצת ארדקור לכם, אבל אם הסרטון הצליח ברמות כאלה, אז ברור שאני אקח אתכם לנקסט לבל. והנקסט לבל זאת סדרה שהבנתי שלא מספיק אנשים צפו בה וזה מסט ברמות, והיא נקראת מראה שחורה. זה נשמע רע, זה נשמע מלחיץ, זה באמת קצת מלחיץ. זה טיפה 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 מדע בדיוני, אני באופן אישי שונאת
מדע בדיוני, אבל אי אפשר להתכחש לזה שמדובר בסדרה שבעצם כאילו בצורה קצת גסה אפשר להגיד מדמה לנו את החיים שלנו בעוד 50/100 שנה. זאת סדרת מדע בדיוני שעוסקת בהשלכות של הטכנולוגיה לעתיד הרחוק. עכשיו, הפרק הראשון בסדרה, זאת סדרה עם 5 עונות, העונה האחרונה שוחררה ב-2019, לפני שנה, והעונה הראשונה ב-2011. עכשיו, 2011, למי שזוכר, זה היה התחלה מטפסת בעדינות של הפייסבוק, של הרשתות החברתיות, וכבר היה איזשהו שינוי מאוד מאוד גדול בעולם, ואנשים, לא כולם קיבלו את זה כל כך מהר, מללכת עם טלפון שיש בו סנייק עד לכאילו פייסבוק, במחשב, ואפשר לדבר עם כל בן אדם בכל מקום בעולם ולראות תמונות שלו. זה היה מטורף, וכבר היה מורגש ב-2011 שינוי טכנולוגי מטורף. אז שמה הסדרה הזאת התחילה. עכשיו תקשיבו, הסדרה הזאת היא בין קריפית לבין אינטליגנטית שנונה ומטורפת ברמות, והיא באמת לוקחת את ההתקדמות הנורא נורא נורא מהירה של הטכנולוגיה לקצה. לצורך העניין, הפרק הראשון נפתח ב... אני חושבת שהפרק הראשון הוא הכי קשוח ולא כולם התחברו אליו, אבל אתם חייבים לראות את פרק 2 ו-3 ואת ההמשך. הם התחילו בקשוח כי זה היה הפיילוט שלהם בשביל לראות שהסדרה הצליחה. אני באופן אישי לא אהבתי את הפרק הראשון, אבל ההמשך טוב, וגם בין כל פרק אין שום קשר. אז אתם יכולים להתחיל מפרק 3, פתאום לקפוץ לעונה 4. זה לא כזה כאילו ישנה לכם, כי העלילה מתחלפת בכל פעם. הסדרה הבאה שאני רוצה להמליץ לכם היא יותר כלילה, היא יותר כיפית, זו סדרת מתח מטורפת ובאמת מענה בטירוף שאני ורועי צפינו בה ביחד, והיא נקראת מבוקשות. אם אני לא טועה זה Wanted. בעצם העלילה מגללת את הסיפור של שתי שחקניות שונות אחת מהשנייה לגמרי. כאילו, אחת עובדת באיזה קולבו, לא טוב לה בעבודה, מפטרים אותה מכל מקום, היא כזה נורא דיכאונית, נורא כזה, כאילו לא מוצאת עצמה בחיים. ולעומת זאת, בחורה שנייה שהיא צעירונת, קלאמזית כזאת, חנונית קצת, עובדת בחברת הייטק בתור אשת כספים, כאילו הולכת מתוקתקת עם עקבים וחליפות וזה, אבל גם קצת נמצאת במקום לא טוב בחיים שלה. ושתי האנשים האלה ממש במקרה היו בזמן הלא נכון, במקום הלא נכון, הם כבר יודעים איך זה מתפתח. הן היו עדות לרצח, שברצח הזה היו מעורבים שוטרים מושחתים. אז התחילו לרדוף אחריהן, והן התחילו להיות מבוקשות על ידי אפילו המשטרה, כאילו כולם רצו לחסל אותן. והן חברו ביחד כי הן היו העדות, והתחילו לברוח, ונרקמה ביניהן כאילו חברות מטורפת, והן עברו דברים פסיכיים שהם לא חשבו בחיים שהן יעברו, וזה נורא מותח ונורא כיפי, ודבר מוביל לדבר, ודברים קורים, והסדרה זזה נורא נורא מהר, העלילה כאילו כלילה, נורא מעניין, נורא כיפי, ואני נורא ממליצה לכם להעביר את הזמן בסדרה כלילה וממכרת לגמרי. הסדרה האחרונה שאני רוצה להמליץ עליה כאן בפינה הזאת, שאהבתי וראיתי, ולהגיד אהבתי קצת קשה כי זאת לא סדרה חיובית כל כך, אבל נהניתי ואהבתי. עכשיו, מה העניין? זאת סדרת דוקו, שוב, אבל אין על דוקו של נטפליקס בעולם. אנשים האלה אלופים. מי שלא יודע, היה פעם, מה זה היה פעם? זל, אפשר להגיד. היה מיליארדר מאוד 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 מפורסם, שאפילו מי שרואה פוליטיקה ואקטואליה היום יכול לשמוע את השם שלו, שנקרא ג'פרי אפסטין. הבחור הזה איכשהו צמח להיות איש ההיי סוסייטי בניו יורק לפני הרבה הרבה שנים. היה לו מטוס פרטי והיה לו אי פרטי, והיה לו חיסרון אחד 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 ענק, שהוא היה מטריד מינית ואנס ופדופיל וכל היוצא מזה. קיצור, אז הבחור הזה והבת זוג הזאת שלו, שלימים אחרי זה ניתן לא בת זוג שלו, חיו מה שנקרא באושר ואושר, והיו מפתים מאות אם לא אלפי קטינות לקיים יחסי מין עם ג'פרי אפשטיין. עכשיו, כאילו הסיפור הכי מטורף זה שהוא עשה את זה במשך עשרות שנים, ובגלל שהוא היה איש סוסייטי כל כך גבוה, אף אחד לא ידע מזה, היו משלמים לבנות האלה כדי שישתקו. ובשנים האחרונות כאילו הייתה מחאה, פתאום הבנות האלה התבגרו והתחילו לדבר על זה, והתחילו להיות תביעות, ואחת התווספה לעוד אחת ועוד אחת, והיו כאילו עדויות למאות אם לא אלפי נשים שהוטרדו מינית על ידו. יואו, זה לא נתפס, זה באמת סיפור כאילו שזעזע את כל ארצות הברית ואת כל העולם, וגם את ישראל, כי הוא כאילו באמת היה מקושר לדמויות מפתח בכל העולם.
ובאמת עשו עליו דוקו מטורף. קיצר, אני לא אהרוס לכם, באמת, לכו, תראו את זה, זה נקרא אושר מחריד, ביי ג'פרי אפשטיין. ועכשיו, אחרי שסיימתי עם הסדרות הטובות, יש לי הפתעה קטנה. אני רוצה לדבר איתכם על כמה סדרות שהן נורא פופולריות, נורא מצליחות, אנשים כאילו רואים אותן, אני לא יודעת למה, אבל הכי גרועות שראיתי בחיים שלי, שאני פשוט לא מצליחה להבין איך הן משודרות בנטפליקס, ואיך יש אנשים שנהנים מהסדרות האלה. הסדרה הראשונה שפשוט אסור לכם לראות, אם שמעתם המלצה עליה, תעשו עצמכם טובה, תחסכו מכם את הבזבוז זמן הזה, היא אוזארק. היא מדברת על איזשהו יועץ פיננסי, שביחד עם אחיו היה לו עסק לייעוץ פיננסי כמובן, ואיכשהו הם התגלגלו לייעץ לקרטל סמים. מה שהבחור המקסים הזה שהסדרה הזאת סביבו לא ידע, זה שאח שלו גנב מהקרטל סמים הזה. כאילו באמת, אם אפשר לגנוב ממישהו, אז תגנוב מקרטל סמים. נורא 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 הגיוני, באמת, סדרה הגיונית פשוט. אז אח שלו גנב, ואחרי זה הוא נעלם או לא יודעת מה, אז הבחור הזה, היועץ הפיננסי החמוד, הצ'חצ'ח, החננה הזה עם הבית והמשפחה והילדים, החליט כאילו לברוח לאיזה עיירה בשביל כאילו שלא ימצאו אותו, ואז הקרטל סמים שכאילו הם חייבים כסף, הרי אחיו עקץ, מצא אותו והחליט שהוא צריך להלבין לו כספים כאן ועכשיו כדי להחזיר את החוב שלו, אבל כאילו בהגזמות, מחר אתה צריך להביא לי מיליון דולר. ואז רואים את הבחור הזה, איך הוא מנסה, מה הוא לא עושה כדי להשיג מיליון דולר. תקשיבו, זה גם לא ריאליסטי, כאילו, באמת, 24 שעות להשיג מיליון דולר לזה בן אדם כלומני, כאילו. אז העלילה קצת מוגזמת וקופצת וכאילו חסרת פרופורציה בשום צורה, אני לא נהנית מהדברים האלה כי זה נראה לי נורא לא ריאליסטי. אני יכולה להבין, הסתבכות עם קרטל סמים, להיות חייב כסף, אז סבבה, אז תנו לו חצי שנה, לא יודעת, חודש, חודש. לא ריאליסטי בשום צורה, אל תצפו בזה, זה על הפנים. הסדרה הבאה שאסור לכם לראות, וגם היא פרופיל תקשורתי מאוד גבוה בנטפליקס, שנקראת השורד המיועד, אוקיי? אני מתה על בית הקלפים, אני מתה על כאילו כל הסדרות ממשל וכוח ופוליטיקה, אני שרופה על זה. יש כמה סדרות ממש מציונות בתחום, אבל השורד המיועד, מה זה? זה הדבר הכי גרוע שראיתי. אוקיי, קבלו סיפור כזה. יש בקפיטול, בבית הלבן, יש פיגוע, כן? פיגוע טרוריסטי, וכולם מתים, הנשיא מת, וכל המלוכה מתה, כל המלוכה. כל האנשים מהבית הלבן, כולם מתים, מתים מאות אנשים, אבל שניים נשארו לשרוד, השורד המיועד הזה, איזשהו בחור שקיבל איזשהו תואר בתור שורד מיועד, שלמקרה וכולם ימותו, נכון, כי המקרה הוא שכולם ימותו חוץ ממנו, נורא הגיוני, אם כולם ימותו, אז הוא יהיה הנשיא, והוא בכלל מכהן כשר התחבורה או משהו כזה. קיצר, הבחור הזה נהיה הנשיא. לא יודע, באמת, סדרה גרועה ברמות, אל תראו את זה. עוד סדרה גרועה שאני חייבת להמליץ עליה, ומאוד מאוד לא חייבת להמליץ עליה, חייבת להמליץ לא לצפות בה. זה חשוב הפרט הזה, חייבת להמליץ לא לצפות בה, נקראת השלכות. הסדרה, עוד סיפור לא ריאליסטי, על זוג, שהבחורה היא מדענית, והיא נורא נורא רוצה, יש לה איזשהו רעיון, והיא נורא נורא רוצה להקים חברת סטארט-אפ על הרעיון שהיא פיתחה, והבן זוג שלה, מה שכן, חתיך כאילו למות, והם יושבים באיזה בר שהוא עובד בו, הבחור, ובמקרה באה אישה מסתורית ומציעה להשקיע בבחורה הזאת מיליוני דולרים במיזם שלה, אבל בתנאי אחד שהבעלה, הבעל שלה, החתיך, יבלה לילה אחד עם האישה הזאת בלי לספר לאשתו מה היה. וואה, איזה דרמה עושים סביב זה. קודם כל, ממש הגיוני. הם הסכימו, כמו שאתם מתארים לעצמכם, הם הסכימו לדבר הזה, והיא באמת השקיעה בה מיליונים של דולרים, והשתנו לה חיים, והכל טוב ויפה, אבל כל הסדרה עוסקת סביב הלילה הזה, ומה קרה בו, ואיך זה השפיע עליהם על החיים. אני שרדתי כמה פרקים רק בשביל להבין, כאילו, מה הכותבים ניסו לספר שם אחרי זה. הפואנטה, הזויה ברמות. אל תראו את הסדרה הזו. נקודה. רגע, ועוד דבר ששכחתי להגיד, שבסדרה הזויה הזאת השחקנית הראשית היא רנה זלגוור, איך שלא קוראים לה, אישה נורא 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 כאילו, שחקנית הוליוודית נורא מפורסמת, ואני לא יודעת למה כאילו נטפליקס כל כך דוחפים את הסדרה הזאת. היה כתוב בביקורת, כן, הקאמבק המגוחך של רנה זלגוור, איך שלא קוראים לה, קאמבק מגוחך.
כן? זה לא רק אני חושבת שהסדרה הזאת על הפנים, אבל כאילו מלא אנשים צופים בזה ונטפליקס מקדמים את זה, אז... זהו, עד לפה היה כל הלרלורים והאכילת ראש שלי על הסדרות. אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שאתם חושבים כמוני, אבל גם אם לא זה ממש בסדר, זאת זכותכם, ואני מתה לשמוע כאן בתגובות למטה מה אתם חושבים, מה אהבתם, מה התחברתם, מה סקרן אתכם, ועם מה אתם חולקים עליי, פשוט וקל. אז זהו, אנחנו נתראה כאן בסרטון הבא, בפעם הבאה.